שם כולם מנטל. אינסטוש. אנחנו עולים את זה לאינסטוש. אינסטגרם. אז שם כולם מנטל. How's it going, bro? My name is Paul. כן. מי אנחנו? PewDiePie, הלו? טוב לדעת. מייק אוף דה בייל, ומה אנחנו? רוצים להרוג את הבוס הזה. יש כאן אוניקס. אוניקס? אוניקס. הוא חלש, אבל הוא מגניב. הוא נהרג. הוא ממש 18 והוא ענק. אוניקס! משהו! ברוכים הבאים לעוד פרק של פיקסלמון. נו, הם הולכים לדבר באחד מכות. ברו? פאק! היי, אני... לא, הוא יצח אותי. חלצי אוניקס... פאק, ברו, אנחנו צריכים למצוא עוד מכון. אוניקס! מה שאני חפש, אני אהיה להמשיך. יש שם מיטלנק, אני אוכל. אוי, אנחנו צריכים... אסור לי להתאחד כל כך אם אנחנו רוצים לשמור... להיות קרובים ליד הבוס. למה? כן, היא תעשה דיספאון, היא, הוא, שיהיה. ברו, בוא נשנה את השמות של הפוקימונים שלנו. קרנידוס. לא, זה קל. מילטנק. אני אקרא לשלי. לא, לא טוב. טוב שיהיה. אני אקרא לו... מר... מר פאקר. ייי, אני תרמה. אני אנסה עכשיו מולו? איזה רמה אתה? 13. אני אמשיך עוד קצת, אני אתאמן. אוקיי. אז אני אלך לחפש מכון? כן, אני בינתיים יעלה רמות עוד שנצא. אה, יש שם עוד אחד, אבל ירוק. טוב, ביי. פיג'י ירוק. טוב. אז אני עוד שנייה אראה לכם את פיג'י ירוק, בינתיים אני אלך. חזרתי, ייי. אין, אתה, אני אראה אותך. אני משתגר לך. היי, עמית את הקריפת עצמו הרגע? ביום. כן, הוא יכול לשתות את החלב שלו ו... לתקוף את הפיג'י? לא. יו, עמית את הזה הורג אותי. נו, פיג'י. כן, אני חפשת למילטן כזה רמה 14, רן. Don't stop running! אוקיי. היא רמה 17 הפיג'י. הנה? ביום. עוד שאני קורא... מה? איזה מניאקית, היא ברכה, הורדתי לה חצי חיים והיא ברכה. איפה היא? הנה. זירה, בוא נשתן קודם. רק שנייה. ביום. חצי חיים. ביום. אני לוקח את הדברים שלה. רק קטע. יש כאן רק דיסק. תביא את הדיסק השני רק. אוי, לקחתי. גאי רובול. טוב. איזה דיסק זה? גאי רובול. בוא נראה מה מתאים לפוקמון שלי. זה? תשען. לא. זה? רסט. אני לא יודע אם כדאי לעשות רסט. נו, יא, תשען קודם, טוב, אני אהיה את הסקרי פייס. ושמתי רס. תשען קודם. טוב. מיטה. ביום. אם אתם לא יודעתם לרפות, אם אתם לא יודעתם שאני ישן, זה מרפא את הפוקימונים שלנו. The more you know. אוקיי. תביא לי את השני, אני רוצה... זה מיסטר פאקר. תן לי את השני. רגע, רק שנייה. את הדיסק השני, אני רוצה לנסות אותו על שלי. שים עליו... מה, רגע, אני... זה מה ששם... בוא נראה. כך. אני רק לא בטוח כמה זה מוריד, אם זה בכלל מוריד. יש לי רסט. ברו, זה מה שיכול להיות שגם אתה יכול לשים את הרסט שלך, עליך. לא, אין, אני לא יכול לשים אף אחד. תנסה לשים את הרסט. מה זה רסט? זה... אתה כאילו הולך לישון לתור אחד. ואז זה מרפא אותך. את מה? רגע, מייקרופט קראשט? לא. מה אני עושה? את השני, אני לא מצליח לזרוק את זה עליך, בוא נראה. דאג. לא. אני פשוט לא מצליח לזרוק את זה לך. או שזה לג. אוקיי, זה לג. אוקיי, לא משנה. את מה? לא משנה. שתיתי. את מה נזרוק עליי? לא, עזוב, לא משנה, לא משנה, זה היה לג. בואו, יש כאן עוד ניומון. אני רוצה לומר מתקפה. ג'ידוד. אני לא פער מהנוח. וואו, הולך לקרוא אותך. לא נכון. טוב. שטינג. אבל לא עושה מה כבר? בואו, אולי תחליף לך את השם? זה נראה למה שיעזור לך בחיים. למה? המילטנק הזה רוצה נגדי. אני ממש 13, כדאי ללכת לנסות את המילטנק השני? את המילטנק, את הבוס? כן, לך, איך. גם אני 13, אז אם אני אנצח עכשיו על הרמה, אני אבוא. יש לך חיים מלאים? כן, בינתיים, אם עולה הרביץ לי.
לי אוקיי, גם יש חיים אלים. שיט, הרביץ לי, גורי לי 10. תוך 40. ברו, יש לנו בעיה, איפה הבוס? שיט, הוא מילא את החיים שלו. הבוס... איזה בן זונה? רן. בוסי, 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 בוסי. יש סיכוי שיהיה. אם לא עשה דיספאון, יש סיכוי שפשוט ראיתי אותו ולא... ועשיתי דפוק. וידל! רגע, אפשר לישון רגע? יש כאן את ה... מאצ'ופ כחול. כן? כן. תיזהר, הוא גם... הוא סוג של פייטינג, אז תיזהר. טוב, בואו, מה עשיתם צריך נייד ונלחם נגדו? טוב. אז אנחנו נחזור לשמות שנייה, ביי. חזרנו! הנה הקרב הגדול של השנה. יא, אני מוביל עליו. מוביל, אני מוביל. נגד מאצ'ופ. אבל מאצ'ופ הוא כחול, כי מאצ'ופ נראה. הוא רצח אותך? אחר כך הוא הרג אותי. אז תורי. כן, תוכל. תנדרפיין. יש לי תפוז. אייספנג. נייס. לא עשה הרבה. אוקיי. בוס, אני מוכן לקרוא אותך. פאק, פאק, פאק. פאק. נכון, הוא מוריד הרבה במכה אחת? הייתי צריך לעשות רסט. פאק, זה לא חכם. הוא מוריד הרבה במכה אחת, מעצבן. והוא נהיה מגניב. טוב, סליפורי לא. עוד פעם, אנחנו לא רמאים, זה מותר, אנחנו לא הופכים להיות גיים עוד או משהו. ואת המיטות השגנו לג'יט. לא מצליח לישון. תתקרב למיטה. אין לי כוח. אוקיי. תגור. פוק, יש, הצלחתי! פוק. מה? סבבה, אני מוכן. אתה רוצה ללכת למיליטנק עכשיו? אני הולך למיליטנק. אבל אני לא מצאתי אותה. היא נאבדה. אני עכשיו רק מבטס. טוב, אני אלך לחפש משליפציק. טוב, הבא. רגע, ברו, אם אתה רק מוצא... מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים אפרקורנים אדומים. ואז אנחנו יכולים להכין פה כדור. נו, הוולפיקס הזה בורח. הוא רוצח. שם לו משהו. אני מוריד לו חצי חיים. יאי, ברו, יש כאן מסיבת מג'יק ארפים. דאם, נגר, I'm one, I'm taking one, I'm taking one. אני אקח אותה. אייס פנג. דיום. לא עושה כלום. סנדר פנג. איי. דיום. קח רק את הדגים שהם מפילים. איזה רמה אתה? 13. גם אני. ייי. אתה מניח. יש כאן סליקינג, אני מפחד מהם ברמות. הם חזקים. ונפל לי. פוז. אוניקס חזר! לא שמתי לב. אוניקס, אתה הולך למות. טוב, אני חושב שכדי לסיים את הפרק הזה אני אתקוף את האוניקס. קיי, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? לא, קיי, קיי. דאם. אוניקס הוא ממש מגניב, אני מת עליו ונשאר לו עוד חיים אחד ובום. בום, אוניקס, תמות. רגע. חכה רגע, אוקיי. ייי, רמה 14. טוב, נסיים. אוי, יש שם היטמון לי, ברו. מה שם? היטמון לי. מה זה? זה כמו ג'קי צ'אן. יאללה, עליתי רמה. תשתגע עליי? אני מכיר אותו, אוקיי. זה היטמון לי והיטמון שם. טוב, אז להתראות אוכלם אני הייתי טל. אני רואה אותו נראה לי. להתראות אוכלם אני הייתי טל. הייתי אור. יש שם עוד אחד. אם אתם אהבתם את הסרטון, אתם נעשות לייק. איזה רמה הוא? אוי, הוא רוצה מולי, הוא רוצה מולי. אני אלחם נגדו. ברו, אם אהבתם את הסרטון, אתם נעשות לייק. עכשיו תוכל להגיד משהו. אם לא, תעשו לייק, כפרות. יופי. אם עוד לא נשתת לערוץ, תעשו סאבסקרייב. אם אתם רוצים לכתוב משהו, אם אתם רוצים לכתוב על הסרטון, סתם כדי להראות שאתם כאן. תנו לכתוב תגובה, אז ביי. ביי.